תודה ליערה מלכה ורוטל על אומנה, ונמשיך בטריו לפסנתר וקלרינט וצ'לו מאת לודוויג פאן בטהובן. בשנת 1799 כתב בטהובן סקטט, סקטט ויצירה לשבעה כלי נגינה, אשר מיד נהפך ללהיט. עקב הצלחה זו איבד בטהובן בעצמו את השביעייה לשלישייה המורכבת מפסנתר, קלרינט וצ'לו. לנגינת הפרקים הנבחרים ביצירה זו נזמין על במה את אייל שלם בפסנתר, אסף לוי בקלרינט,